נקודת איזון, מוצר 1, תרגיל 5, חברה מתמחה בייצור מוצר, להלן מספר נתונים על החברה. מחיר מכירה, פי שווה 60. העלויות המשתנות ליחידה, V קטן, 45 שקלים. העלויות הקבועות, F, 47,000 ש"ח. המחזור מכירות הצפוי, Q, לא מחזור מכירות, אלא כמות מכירות צפויה, Q צפוי, 7,000 יחידות. אחד, מהי נקודת האיזון? אז כמובן שפה אנחנו נשתמש בשיטה האבסולוטית, כי יש לנו את כל הערכים ליחידה וזה יהיה הרבה יותר נוח. זאת אומרת, אנחנו יודעים ש-P שווה 60, אנחנו יודעים ש-V שווה 45, אנחנו יודעים שגם F שווה 47,000. ובאחד שאלו אותנו, גם קיבלנו עוד נתון, Q צפוי, 7,000 יחידות. באחד שאלו אותנו על הנקודת איזון, אנחנו יודעים שבנקודת איזון הפאי שווה 0. בואו נרשום את הנוסחה, P מינוס V כפול Q מינוס F שווה לפאי. פאי אנחנו יודעים בנקודת איזון 0, אז אנחנו נציב פה 0, את ה-F יש לנו 47,000. את ה-Q, תשימו לב שה-Q פה זה הנעלם, אנחנו רוצים את ה-QBE, ולא להציב בטעות את ה-Q הצפוי. ה-Q הצפוי ייתן לנו איזה רווח כלשהו, אנחנו רוצים לדעת מה ה-Q כאשר הרווח הוא 0, ואת ה-P ואת ה-V יש לנו. לכן 60 פחות 45 כפול Q פחות 47,000 שווה ל-0. 60 פחות 45, 15Q שווה 47,000. Q שווה 47,000 חלקי 15, קבל 3,133 יחידות. וזה ה-QBE שלנו, של נקודת איזון. זאת אומרת, אם הפירמה תמכור 3,133 יחידות, אז הרווח שלה יהיה 0. אגב, מה-Q הצפוי אפשר לראות כבר שהחברה מרוויחה, כי היא מוכרת יותר מהכמות בנקודת איזון. עכשיו נחשב לנו את ה-S בנקודת איזון. אם יש לנו את הכמות, אז מספיק שנכפיל במחיר כפול 60, ונקבל, אם תיקחו את כל המספר, תקבלו בדיוק 188,000 יחידות, וזו באמת הכמות ה-SBE, אם החברה תמכור 188,000, לא יחידות, אלא שקלים, 188,000 שקל, שזה בעצם עבור ה-3,133 יחידות, אז הרווח שלה יהיה 0. סעיף הבא, 2, מהו הרווח הצפוי? ב-2 שאלו אותנו מהו הרווח, לכן הרווח הפעם יהיה נעלם ולא כמות היחידות. שוב, P מינוס V כפול Q מינוס F שווה לפאי. הפאי שלנו נעלם, יש לנו את ה-P, את ה-V. כדי למצוא את הרווח הצפוי, כמובן אנחנו ניקח הפעם את ה-Q הצפוי, את ה-7,000 יחידות, זאת אומרת יש לנו, וגם את ה-F יש לנו, ונוכל למצוא ככה את הרווח. אז 60 פחות 45 כפול 7,000 יחידות צפויות, פחות ההוצאות הקבועות 47,000 שקל, שווה ל-15 כפול 7,000, פחות 47,000, נקבל 58,000 ש"ח. כלומר, כאשר החברה צופה למכור 7,000 יחידות, הרווח הצפוי שלה יהיה 58,000 ש"ח. סעיף 3, בסעיף 3, מהו מרווח הביטחון ומהו שיעור מרווח הביטחון. אנחנו יודעים שמרווח הביטחון, מרווח הביטחון זה ה-S הצפוי פחות ה-SBE. S צפוי שלנו, אז אנחנו יודעים ש-Q הצפוי, Q הצפוי הוא 7,000 יחידות. אנחנו יודעים גם שהמחיר ליחידה הוא 60 ש"ח. כלומר ה-S הצפוי 7,000 כפול 60, 420,000 ש"ח. ואת ה-SBE, את ה-S בנקודת איזון מצאנו אותו לפני כן. לכן המרווח, מרווח הביטחון, 420,000 ש"ח, פחות ה-S בנקודת איזון, הנה 188,000 ש"ח, ונקבל מרווח ביטחון של 230 שווה
ל-232,000 ש"ח. עכשיו נחשב לנו את שיעור מרווח הביטחון. שיעור מרווח הביטחון זה לקחת את ה-S הצפוי פחות ה-S בנקודת איזון חלקי ה-S הצפוי. כלומר, את המרווח ביטחון כבר, ה-S הצפוי פחות ה-SBE, זה בעצם המרווח ביטחון שכבר חישבנו אותו, 232,000, לחלק ל-S צפוי 420,000, נקבל 0.5524, או באחוזים 55.24%. משמעות של התוצאה, אם המחזור הצפוי ירד ב-55.24%, הרווח של החברה יגיע ל-0. סעיף הבא. לפני הסעיפים הבאים קיבלנו נתונים נוספים. על מנת לתת תמריץ לעובדים, הוחלט לתת 3 שקלים עמלה על כל מוצר שימכר. כמובן שזה יתווסף לנו לעלות המשתנה ליחידה, ובנוסף החברה צופה עלייה של 5,000 ש"ח בהוצאות הקבועות. אז בואו נרשום את הנתונים. נתונים נוספים שאגב תשימו לב שאנחנו נשתמש בנתונים הנוספים האלה לשאר הסעיפים, מ-4 עד 7. אז בנתונים הנוספים, ה-V, העלות המשתנה ליחידה, אנחנו צריכים להתקן אותה, היא הייתה 45, ואמרו לנו שהחליטו לתת עוד 3 שקלים עמלה על כל מוצר, ועוד 3, זה אומר שה-V הופך להיות 48 ש"ח ליחידה, וה-F גם כן משתנה, נכון, עלייה של 5,000 ש"ח בקבועות, כלומר הקבועות היו 47,000 ש"ח, ועוד 5,000 ש"ח, 52,000 שקלים. זה הנתונים הנוספים, עכשיו אנחנו נעבוד עם ה-V חדש וה-F החדש, אלא אם יגידו אחרת. סעיף 4. יש להציג דוח תמחירי, כמובן לפי הנתונים הנוספים. אז דוח תמחירי, יש לנו את המחירות, את המשתנות, את הקבועות, וזה נותן לנו את הרווח לפני מס. המחירות שלנו, כמובן אנחנו נשתמש במחירות הצפויות, אנחנו יודעים שהחברה צפויה למכור 7,000 יחידות, 7,000 לפי מחיר של 60 ש"ח ליחידה, זה נותן לנו 420,000 שקלים. לגבי המשתנות, 7,000 יחידות עדיין, כפול 48 ש"ח ליחידה, זה נותן לנו 336,000 ש"ח משתנות, וקבועות, הוספנו את ה-5,000, סך הכל 52,000 ש"ח. אז 420 פחות 336 פחות 52,000 נותן לנו 32,000 רווח לפני מס, לאור בעצם העלייה פה שחלה גם בהוצאות ייצור המשתנות וגם בהוצאות הקבועות. סעיף 5. מהו מחיר המחירה למוצר שיחסה על העלאה הצפויה בשכר העובדים ובהוצאות הקבועות שישמור על הרווח הקיים? ופה לא להתבלבל, זהו לא הרווח הקיים, זה הרווח החדש לאור העלייה פה. הרווח הקיים זה בעצם הרווח שמצאנו בסעיף 2. הרווח הקיים פה הוא 58,000 ש"ח. זאת אומרת, ב-5 אנחנו נרשום שהפאי, הרווח הקיים הוא 58,000 ש"ח. תזכרו שוב, 32,000 זה לא הרווח הקיים, זה הרווח לאחר העלייה בהוצאות ייצור ליחידה ובהוצאות הקבועות. אז השאלה, מהו מחיר המחירה? אם מהו מחיר המחירה, אז אני יודע שהפי שלי הוא נעלם כלשהו, שיחסה על העלאה הצפויה. אז אנחנו יודעים, יש לנו את הנוסחה, פי מינוס וי כפול קיו מינוס אף שווה לפאי. את הרווח הקיים יש לנו. את ה-F, אנחנו כמובן ניקח את ה-F החדש, את ה-Q, אנחנו יודעים, זה בעצם ה-7,000, את ה-V יש לנו, וה-P יהיה לנו נעלם. P פחות V, P פחות, אנחנו גם ניקח פה כמובן את ה-V החדש, ה-V החדש 48, אז P פחות 48,
כפול 7,000 פחות ה-F חדש 52,000 שווה הרווח הקיים 58,000. 7,000 פי פותח סוגריים, 7,000 פי פחות 7,000 כפול 48, זה נותן לנו 336,000 פחות 52,000 שווה 58,000 ש"ח. 336,000 ועוד 52,000 ועוד 52,000, ואז נעביר את זה צד שני, המינוס הופך לפלוס, לכן אנחנו יכולים להוסיף לזה את ה-58,000. נקבל ש-7,000 פי שווה 446,000. כלומר, פי שווה 446,000 חלקי 7,000, 63.71 ש"ח. זאת אומרת, פה בעצם הרציונל של הסעיף הזה זה שהחברה רוצה לשמור את אותו רווח שהיה למקודם למרות העלאה הצפויה פה. ומי סופג פה את העלאה הצפויה? בעצם הצרכן, כי היצרן מחליט בעצם להעלות את המחיר ל-63.71 ש"ח בגלל שעלו לו העלויות, כדי לשמור על אותו רווח. זאת אומרת, לפני זה המחיר, ראינו, היה 60 שקלים. הוא היה צריך להעלות את המחיר ב-3.71 שקלים כדי לשמור על אותו רווח לאחר העלייה בעלויות הייצור ליחידה וההוצאות הקבועות. סעיף הבא, סעיף 6. כמה יחידות נוספות החברה תצטרך למכור? זאת אומרת, הפעם הנעלם שלנו הוא היחידות. כמה יחידות נוספות החברה תצטרך למכור? אם היא מעוניינת לשמור על אותו מחיר מחירה, זאת אומרת, היא מעוניינת לשמור על ה-60 ש"ח שהיה בהתחלה, ועל הרווח, אותו רווח. הרווח של 58,000. שוב, P מינוס V כפול Q מינוס F שווה לפאי. כאשר Q נעלם, יש לנו את ה-F, ניקח את ה-F אחרי העלייה, את הרווח הקיים, את ה-V ואת ה-P, יש לנו את הכל, רק הפעם שהנעלם, ה-Q. 60 פחות 48 כפול Q, פחות ה-F שלנו, ה-F שלנו אמרנו 52,000 לאחר העלייה, שווה 58,000. כלומר, 12Q שווה את ה-52 במינוס, נעביר צד שני, 110,000. Q שווה 110,000 חלקי 12, נקבל 9,167 יחידות. זאת אומרת, רואים שפה המחיר לא השתנה, וכדי שהיצרן ישמר את הרווח שלו, הוא צריך למכור הפעם יותר יחידות. כאילו הוא סופג את העלייה, הוא צריך למכור בעצם, אז אתם זוכרים, מה-7,000 יחידות, הוא צריך למכור עוד 2,167 יחידות, כדי לספוג את העלייה הזאת ולשמר את הרווח שהיה לו לפני כן. סעיף הבא, 7 ואחרון, מהי נקודת האיזון החדשה? בנקודת איזון אנחנו יודעים שפאי שווה 0, אז P מינוס V כפול Q מינוס F שווה לפאי, אז אנחנו יודעים פאי 0, את ה-F אנחנו ניקח את ה-F החדש, את ה-V אנחנו ניקח את ה-V החדש, ויש לנו את כל הנתונים האלו, ואנחנו נחפש את ה-Q ב-E. 60 פחות 48 כפול QBE פחות 52,000 שווה ל-0. 12Q שווה 52,000. Q שווה 52,000 חלקי 12. 52,000 חלקי 12 תן לנו 4,333 יחידות, וה-Q הזה זה בעצם ה-Q של נקודת איזון. אנחנו צריכים גם ביחידות וגם בשח, מצאנו הרגע ביחידות ואמרנו שכדי להמיר את היחידות לשח, פשוט מה שאנחנו צריכים לעשות, נכפיל במחיר. ניקח את התשובה ונעשה, נכפיל במחיר, נקבל, אם תיקחו בדיוק, נקודה 333 כפול 60 שח, נקבל בדיוק 260,000 שקלים.
ופה קיבלנו את ה-SBE, זאת אומרת שאם הפירמה תמכור תגיע לפדיון של 260,000 ש"ח, הרווח יהיה 0.